שלום. היי. היי. אנחנו זוג, קודם כל. אני מתמחה במשרד עורכי דין. ואני מנהל חדשנות. הכרנו באינסטגרם. ואיך היה הדייט הראשון? סטוץ, לגמרי סטוץ. ומפה זה ממשיך יפה, אבל... כן, מה? אנחנו 4 שנים עוד שנייה ביחד. עומר הוא האיזון שלי, והכל. הוא מאזן אותי, הוא מרגיע אותי, הוא מכניס אותי למסגרת. זה לשני הצדדים, כאילו, האיזון הזה. בבית הוא שונא אותי על הדברים האלה. כן. ואיך הולך לכם בתקופת המלחמה? אז זה היה קשה. הזוגיות. אני הייתי בצפון, ההורים שלי מעמק יזרעאל במקור, וכזה פתאום לא מתראים שבועיים. הכל מתגמד, נראה לי שאתה רואה דברים שאנשים אחרים כזה חווים. נראה לי כולנו הבנו שצריך לחיות את החיים פשוט, כי אתה לא יודע מה יהיה מחר. נכון. אורייט. ועומר הרוסים. Let's spread the love, שיהיה יום אהבה שמח. קודם כל הבית שלנו כבר מפוצץ בשמיכות ומצעים של טייקלב, כל הבית. קיבלנו פיל. פיל אין לנו מושלם. איזה כיפי, עכשיו אני בשיחה כמו שאני אומר. וואו, וואו. תראה איזה שיחה כיפית. טוב, אין לי מה להגיד, אין כמו טייקלב, כאילו זה הדברים הכי כיפים והכי נעימים בעולם. טוב, זהו, אפשר לישון. זהו, זה כל מה שחלמתי עליו, אני פה.